וגלעד כהן כתבן, אתה נמצא עם המפגין שמנקה כל הזמן. כן, אלכסנדרה, אז כמו שאמרת, גם אתמול צאת השבת, מגיעים לכאן, לכיכר פריז, אלפי אנשים, בסוף יש גם 11 עצורים, אבל בין כל התמונות שאנחנו רגילים לראות מהכיכר הזאת, מגיעים כמה אנשים שתופסים את התה ופשוט דואגים לניקיון של הכיכר הזאת בתום ההפגנה. נמצאים איתנו שניים כאלה, ניקול וסשה. בוקר טוב, ניקול, בוקר טוב, סשה. בוקר טוב. סשה, מה גורם לך, מאיפה אתה מביא את המטאטא, ומה גורם לך להתחיל לנקות פה את, את הכיכר? אז ראיתי שיש אנשים שאוספים בידיים שלהם לכלוך כבר כמה הפגנות, ואמרתי, אפשר לעבוד יותר חכם. הלכתי למעל של הוותיקים, שאלתי אם יש מטאטא כביש, אמרו לי, באהבה, תיקח. לקחתי, התחלתי לטאטא, שיהיה נקי. וזה כבר הפך להיות דבר שבשגרה, אני רואה אותך כבר כל מוצא שבת מגיע לכאן ומנקה. תשמע, אני גם כשאני בטיול שנתי עם התלמידים שלי, אני לוקח שקית זבל ואני פשוט אוסף מה שבמסלול, כי זה המדינה שלי, כי אני רוצה שיהיה פה יפה ונעים לכל בן אדם שבא. ונכון, הפגנות יש שלטים וזמבורות ואת כל הזבל הזה, אבל זה גם אחריות שלנו לנקות. אתה יודע, קראו לכם בכל כך הרבה שמות, חייזרים וכו', פתאום אתם אנשים נורמטיביים שדואגים לניקיון של ירושלים? תראה, אני אגיד לך הכי בכנות, אין לנו את הכוח להילחם ראש בראש, אז אנחנו פשוט מראים את המציאות. זה תמונת הנגד. רוצים להגיד עלינו שאנחנו מפיצי מחלות? בסדר. אנחנו נוכיח דרך הפעולות שלנו, דרך השינוי שאנחנו רוצים לראות בחברה שלנו, שזה לא נכון. ניקול, כמה זמן אתם כבר מפגינים? כמה זמן אתם במעל, בגן העצמאות? אנחנו במעל כבר 24 ימים. אנחנו מפגינים מאז שהתחילו ההפגנות. ומה גורם לך לצאת לבוא ולנקות פה את הכיכר? יש פה מלא זבל שנשאר קצת לפני הסיום של הפגנות. אבל כל בוקר אחרי ההפגנה נשאר פה נקי. ואין שום סיבה שאני לא אקח חלק בזה. כי יש פה אנשים נהדרים, כגון סשה וכגון אנשים שראיתי אתמול, שפשוט הגיעו עם שקיות זבל מהבית, וכמו שסשה אמר, התחילו לאסוף זבל בידיים. ואנחנו, כמו שאמרת, קוראים לנו בשמות, אבל זה לא המציאות. אנחנו אנשים עם ערכים שאוהבים את המדינה שלנו. וכן, אנחנו רוצים שיהיה פה יפה ונקי. סשה, אתמול הגיעו לכאן טיפה פחות אנשים ממה שראינו לפני שבוע. נראה שההפגנה הזאת היא טיפה דואכת. זה יכול להיות, אבל שוב, קשה להתחזק את ההפגנות. מעבר לזה שבזמן ההפגנה פה היה עוד הפגנה מול בית הנשיא, וגם שם היו מעצרים, חלקם היו לא לפי חוק ולא לפי דין. עילות מעצר שנתנו רק אחרי שהכניסו את העצורים לאוטובוס, לקחו אנשים בכוח לגינות פרטיות של בתים ועזקו אותם באלימות, דברים שזה לא ארץ ישראל היפה. ולכן חלק מהאנשים נרתעו כתוצאה מהדיווחים הללו שבאמת היו מאוד קשים, וזה מרתיע אנשים, האלימות המשטרתית. אוקיי, בסדר, סשה, ניקול, תודה רבה לשניכם על כל מה שאתם עושים ובהצלחה. תודה רבה. תודה. כן, אז אלכסנדרה, אנחנו שוב, מכל התמונות שאנחנו רגילים לראות כאן בכיכר פריז של מעצרים ושל שלטים, כל מיני שלטים שדובר עליהם בשבועות האחרונים, נמצאים גם חבר'ה כאלה שנמצאים, שבעצם חיים כבר 24 ימים במעל בגן העצמאות, ומגיעים לכאן במוצאי שבת עם התתה ועם שקיות זבל כדי לדאוג שבסוף המקום הזה יהיה נקי אחרי ההפגנה שלהם. יפה, ניקיון זה חשוב ומאוד ערכי, זה נכון, גלעד כהן, תודה רבה לך.